שלום. היום אנחנו ממשיכים עם שארית הפליטה, אבל הפעם עם נושא אחר, וזה הילדים. הילדים הניצולים של השואה. ואנחנו תכף שואלים, ילדים ניצולים, ילדים שרדו את השואה. הילדים האלה יהיו במרכז ההרצאה הזאת. לפני שנתחיל לספר את סיפורם, תחשבו רגע על הניגוד בין המושג ילדים לבין המושג שואה. ילד, קודם כל ילד, אנחנו מגדירים אותו לפי גיל. תינוקות כמעט לא שרדו. אנחנו מדברים על רוב הניצולים היו מגיל 15. בכל זאת היו גם ילדים קטנים יותר. אבל ילד לא מציין רק גיל כשאנחנו אומרים ילדים. ילד מציין קודם כל משפחה. ילד הוא תמיד בתודעה שלנו נטוע בין הורים, בין ילדים. כשאנחנו מדברים על ילדי השואה, אנחנו מדברים ברוב המקרים, כפי שנראה, על ילדות, ילדים ללא משפחה. ילד מציין איזשהו מצב של ביטחון. הוא תמיד מוגן, הוא תמיד מוקף, הוא מודרך. אנחנו מדברים על ילדים שנותרו בודדים בלי כל המעטפת הזאת, וצריך לבנות להם מעטפת חדשה. והמעטפת הזאת היא לא בתוך המשפחה ברוב רובם של המקרים. ואולי גם עוד נקודה. ילד מציין צמיחה. הילדים האלה צמחו בצורה אחרת, לא תמיד הגיל הפיזי שלהם הוא הגיל הנפשי או התודעתי שלהם. ואנחנו שואלים איך אפשר להצמיח מחדש ילדים כאלה. שאלה מאוד גדולה ומאוד מרתקת, ואולי היא מתחדדת אם אנחנו מתבוננים בתמונה הבאה, שאותה צילם בנימין מינץ. בנימין מינץ היה השליח שהיישוב שלח אותו למחנות העקורים, ואהבה שלו לילדים לא הייתה גבול, והוא קיבל הלם כשהוא ראה את הילדים האלה. הוא קיבל הלם גם מהחוכמה המיוחדת שלהם. הנה אנחנו רואים אותו כאן, מצטלם עם הילדים, ומאחורי התמונה הוא גם כותב לעצמו משהו למזכרת. והוא מספר מי הם הילדים האלה שיש להם החוכמה של הזקנים, the wisdom of the elderly. והוא מסתכל על הילדה שנמצאת שם ואומר, the first girl on the left is Razi Wolf from Galicia. She is 7 years old, but perhaps she is 70. זאת הייתה התחושה של רבים, שהילדים האלה הם הרבה מעבר לגילם. והוא גם מספר על הילדים הגדולים ששומרים על הקטנים, כך שגם אם אנחנו מדברים על המושג ילדים, המושג הזה הוא לא כל כך פשוט. ואנחנו בהרצאה הזאת שואלים את עצמנו כמה שאלות מרכזיות מאוד. השאלה הראשונה, מי הילדים? Who were these children? מאיפה באו ילדים אחרי השואה? איך ייתכן? גטאות, מחנות, יערות, מאיפה הם באו? עכשיו השאלה השנייה, אנחנו יודעים שהניצולים היו במרכזים, איך הילדים הגיעו? How did they arrive at the centers of the survivors? מי מביא את הילדים האלה? What life experiences did they bring with them? האם יש להם אותם חוויות, חוויות אחרות? What educational glamour was? וכמובן אנחנו שואלים גם על המחנכים. How did the educators deal with them? כבוגרים זאת אחת השאלות המרכזיות ביותר שלנו. אם אנחנו חושבים על הילדים האלה, אנחנו יכולים להבחין בכמה קבוצות עיקריות של ילדים. הקבוצה הראשונה שאנחנו מדברים עליה זה children in hiding. והילדים האלה באו מסביבה כמובן נוצרית, נוכרית. אלה היו ילדים במסתור. איפה היו הילדים? תתבוננו רגע בתמונות שלהם, ואנחנו נשאל אחר כך כמה שאלות עליהם. אתם יכולים לראות את הקבוצה למעלה, אתם יכולים לראות שתי ילדות מתוקות, שאת הסיפור שלהם אני שמעתי ממי שהציל אותם. ואתם יכולים לראות קבוצת ילדים באמצע, עם יהודי שנקרא בשם לייבל זמוש, שגם עליהם אני, גם עליו אני אומר כמה מילים. ואנחנו שואלים איזה קשיים היו לפני הילדים האלה. הילדים האלה באו
מכל מיני מקומות בסביבה נוצרית. חלק מהם היו בבתים נוצרים, בתים של איכרים, ולפעמים גם בתים עירוניים, מנזרים, בתי יתומים שהיו בהם נוצרים ויהודים גם יחד. לפעמים הם נדדו ממשפחה למשפחה. אנחנו צריכים לזכור שאנחנו מדברים על מזרח אירופה וגם מערב אירופה, כן? בהולנד הילדים נודדים ממקום למקום, המחתרת ההולנדית מעבירה אותם, בפולין הילדים לבד לפעמים נזרקים ממקום למקום. לא ניכנס כאן למכלול הסיפור של ילדי מסתור, אבל חשוב לי כן שנחשוב על הילד הזה, הילד הזה שהוציאו אותו מסביבה נוצרית ולא משנה כרגע איזה, ומגיע לסביבה יהודית, וצריך להיכנס לאותו בית ספר או לאותו מוסד עם עוד ילדים שהגיעו מכל מיני מקומות. איזה בעיות מביא איתו הילד הזה? אז קודם כל הסוגיה הראשונה זה מי הוציא אותו ואיך הוא הוציא לשם? איך הוציאו אותו משם? חלק מהילדים, חוץ מהפרידה מההורים שלהם, היה להם קשה להיפרד מהמציל שלהם. לפעמים הם יצאו בעל כורחם. לפעמים חטפו אותם והביאו אותם בסקים למקומות הריכוז של היהודים בפולין. זה בעיקר תופעה שהייתה בפולין. לפעמים היה משפט שדרך המשפט הוציאו את הילד מהגוי. אז זאת סוגיה ראשונה, טראומה על הטראומה. איך הוציאו את הילדים האלה ומה הם עושים עוד פעם בסביבה חדשה לגמרי. לילדים האלה יש הבעיה הגדולה ביותר שלהם היא הזהות. הם גדלו בסביבה נוכרית, חלק מהם זכרו משהו מהבית, אחרים רצו לשכוח או שכחו, למדו להיות נוצרים טובים, למדו להתנהג כמו נוצרים טובים, לפעמים הביאו איתם גם אנטישמיות מהבתים של הנוצרים. זאת חוויה שדורשת לכאורה טיפול נפרד. אולי בימינו על כל ילד כזה היו מעמידים סוללה של פסיכולוגים כדי לשחרר אותו מהמטען הקשה. מלבד השאלה של הזהות הזאת והנטישה והיתמות, הילדים האלה חיו תקופה ארוכה בשקר. הם חיו כאילו הם נוצרים, בין אם זה קתולים או פרוטסטנטים או כאילו רועי צאן או איכרים. איך מחזירים לילדים האלה את הקוד המוסרי שלהם? איך מחזירים אותם לתת אמון במוסר ובמוסר שהמבוגרים מייצגים? לפעמים הייתה להם בעיה נוספת. הילדים האלה היו מאוד עצמאים. הם ידעו להסתדר יותר טוב מכל אחד אחר. הם באו מהיער, הם באו מהכפרים, הם באו ממקומות מסתור. איך אפשר, מה שאנחנו קוראים, לביית אותם, להכניס אותם למסגרת ביתית? מצד שני, היו ביניהם ילדים שהתגעגעו, שזכרו, שהתגעגעו לפינה יהודית, שהתגעגעו ללימודים, ושהמילים האחרונות של ההורים שלהם לא נשכחו. אנחנו מדברים באמת על קשת גדולה של ילדים, יש מהם שיש להם את כל הבעיות האלה, ויש כאלה שבעיקר בעיה או שניים. אולי אני אספר לכם בקצרה את הסיפור של שתי הילדות האלה, שנראה איזה ילדים מיוחדים היו ביניהם. יחיאל גרנטשטיין מספר שהילדה הגדולה, בת השמונה, קראו לה הלן, אחד הפולנים העיקרים הביא אותה ליהודים, הוא אמר, נתנו לי אותה למשמרת, והוא נתן מרצונו את הילדה, זה גם קרה. הילדה הזאת, קודם כל הלבישו אותה, דאגו לה למעיל יפה, שהיא תרגיש טוב, אבל היא הייתה חסרת מנוחה, והיא אמרה, יש לי אחות, צריך להוציא את אחותי. הם הסתכלו עליה, מה יודעת ילדה בת שמונה שעיקר מביא אותה? והיא אומרת, אמא הביאה אותי ואת אחותי ביחד. אני יודעת לאן היא הביאה את אחותי, והיא מתעקשת. והיא לוקחת אותם לבית שהיא הייתה, על יד, מבקשת מהם לבוא אל הנהר, ואומרת להם, כאן כל יום ראשון אני באתי עם האבזים של העיקר, והיא באה עם מהצד השני, וכל יום ראשון היינו עושים שלום זו לזו. היא התעקשה, והם מצאו את אחותה הקטנה, וזאת זה הסיפור של האחות הקטנה. כשבנימין מינץ אמר שזה ילדים מבוגרים, אנחנו צריכים להבין שזה באמת ילד בשיעור קומה עם אחריות ועם יוזמה שקשה לנו להאמין. יש בזה את הברכה ויש בזה גם את הקושי של עצמאות, לפעמים של עצמאות יתר. הרבה ילדים כאלה, אנחנו יודעים לדאבוננו, נותרו בידיים נוצריות.
אם אנחנו מסתכלים על התמונה הזאת של ישעיהו דרוקר, ישעיהו דרוקר היה אחד מיהודי פולין שהיה לו מדים של הצבא הפולני, ובזכות זה הוא יכל להסתובב בכפרים, להוציא ילדים. הוא אוסף את התמונות האלה שהורים השאירו, והוא נודד ממקום למקום להוציא את הילדים. מצליח להוציא רק חלק מהם. אולי נראה איזשהו קליפ קצר של יחיאל גרנטשטיין, זה שהוציא את הילדות האלה, והוא מספר גם איזשהו קוריוז על ילד יהודי שמגיע אליהם. ודרך הילד הזה אנחנו נוכל להבין את הבעיות שהצגתי בקשר לילדי המסתור. ידענו שישנם ילדים אצל גויים. מי היה מוכן להקריב את חייו, ללכת לנסוע לכפרים, להסתובב בכפרים, ולעשות להוצאת ילדים מן הגויים? והיה זה לייבל זמושץ', חסיד גור צעיר מקרקאו. למזלו, בלונדיני, עיניים ירוקות, ירוקות לו, כאלה של שייגץ פולני, גוי פולני, היה נוסע תמיד עם בקבוק וודקה, עם כסף, ניגש, נכנס לאותו עיקר, יושב איתו ושותה איתו ומפתה אותו, לבסוף מקבל ילד יהודי. הם הגיעו עלינו ללודג'. איך ילדים כאלה הופכים יהודים? לא מיד. הם עם צלבים. הם עם ספרי קודש להם להבדל. הם מתגעגעים לאבא, כי זה היה אבא, הם לא ידעו שלא, הם לא ידעו שלא. אני בבית המדרש של, בבית המדרש הגדול בירושלים, בנסיעה שם, אצל הבית ישראל. אחרי התפילה, ניגש עליי אברך, אותו דבר. אברך, אבל ילדים קטנים, קטנים, קטנטנים. עם השטריימל ועם הפיות ועם הכפותת משי ואומר לרבי חיל, תזהה אותי. אני אומר לו, לא אוכל. אז אומר לי, אם כן, אז אני אומר לך, אני זיגמונד. זיגמונד? מחפש בתא שלי שם. איפה הוא נמצא אצלי, הזיגמונד הזה? הוא אומר לתאל, אני אזכיר לך. לייבל הביא אותי עליכם, ואני צעקתי, אני לא יהודי, אני אמרתי, אני אשבור את החלונות. אני לא יהודי, אני אברח מכם. והתחיל שם לחרבן את החדר. אז אמרתי, בוא איתי. אני לקחתי אותו לחדרי, התחלתי לדבר איתו, ואני רואה שהוא מסתכל כל הזמן על החלון, לקפוץ דרך החלון. אני סוגר את החלון היטב, הוא יכול לשבור את השמשה. אני ניגש למגירה. מה שנזכרתי, שמישהו השאיר כאן, יש כאן חפיסת שוקולד. מה שנדיר, מי אכל שוקולד אז? מי איפה זה היה? לא יודע מי שהשאיר את זה. אני ניגש ופתח את המגירה ואומר לו, תראה, זהו זה, אתה מקבל את זה. הוא אמר, ברגע אחת, אמר, אם ככה זה גם אני יהודי. גם אני יהודי. הוא אז אותו זיגמונד, שאני רואה אותו בבית מדרש של הרבי מגור. זאת הייתה קבוצה אחת של ילדים, וכפי שאמרתי, אני קוראת לה קבוצה. אבל זה היה כל כך שונה. כל כך שונה מילד לילד, ממקום למקום, אבל הם מגיעים כקבוצה לאיזשהו בית ילדים, ובית הילדים הזה יכול להיות בז'בז'ה ובקרקוב, או אצל לנקיך לרימה מהילדים שלי, או ליחיאל גרנטשטיין,
וצריך להתחיל להחזיר להם. אבל באותו בית ילדים מגיעים גם ילדים מקבוצה שונה לגמרי, ילדי מחנות הריכוז. איפה נשארו ילדים ממחנות הריכוז? אז אנחנו יודעים שיש לנו את ה... אפשר לראות בתמונה שתי קבוצות של ילדים, שתי הקבוצות העיקריות, כאשר בתמונה למטה אנחנו רואים את ילדי אושוויץ, הילדים שהיו בצריפים, שהמשחררים מצלמים אותם עם המספר על היד, ובתמונה למעלה אנחנו רואים את הקבוצה הידועה של ילדי בוכנוולד. ילדי בוכנוולד, הסיפור שלהם ידוע יותר, סיפור פלאי של צריף ילדים במחנה הנורא מאוד של בוכנוולד, צריף 66, רוב הילדים היו בצריף הזה, לא כולם, שאנשים שמרו עליהם, יהודים במחנה וגם לא יהודים, הסתירו אותם, שמרו עליהם. בין הילדים האלה, בין ילדי בוכנוולד היה הרב לאו, ולכן הסיפור שלהם התפרסם. אלה ילדי בוכנוולד, גם הם מגיעים למחנות העקורים. יש גם קבוצת ילדים ששרדו בברגן בלזן, ושוב אני אומרת, לפעמים גם מגיל 15 עד 18 אנחנו קוראים להם ילדים, כל אלה שעדיין אי אפשר לקרוא להם בחורים, עדיין נקראים ילדים. כפי שאתם יכולים לראות ברשימה, לילדים האלה יש בעיות משלהם. יש להם בעיות פיזיולוגיות. הם צריכים להיות, הם חלשים מאוד. כולם יתומים. הם רגילים להיאבק על החיים שלהם מיום ליום. איך להישאר בחיים עד מחר. הילדים האלה של המחנות, רובם איבדו את האמון בעולם המבוגרים. עולם המבוגרים היו הגרמנים, הנאצים, הקאפו, זקני המחנה. אלה בעיקר, מהם הם פחדו. ואנחנו יודעים שאי אפשר לחנך בלי אמון במבוגרים, וזאת אחת הבעיות הגדולות שלהם. גם להם יש לפעמים שאלות של זהות, מפני שהם בלי משפחה. למי הם שייכים? הם לא שייכים לאף אחד. גם להם יש בעיה של אתיקה, של מוסר. כי במחנה מותר לגנוב, מותר לשקר, אתה חייב לגנוב, אתה חייב לשקר, וכולי וכולי. ואנחנו רואים שיש כאן עוד קבוצה שהיא קבוצה מאוד מאוד מורכבת, קבוצה שדורשת יחס מיוחד. נראה עוד תמונה שלהם לפני שנמשיך, וכאן אנחנו רואים למעלה את צריף 66. זה נראה לכם אנשים מבוגרים, רובם בחורים שם, נמצא ביניהם גם אלי ויזל בשורה האמצעית, מקובל שזה השביעי. על כל פנים, אלי ויזל גילה את עצמו, הסופר הידוע גילה את עצמו גם בתמונה. והנה למטה הילדים האלה של בוכנוולד, כאשר אמריקאים מוציאים אותם מהמחנה, מלבישים אותם קצת ומצלמים, מצלמים, מצלמים. התצלומים באו גם לומר איזה פלא היה ביניהם, כאשר הם גילו שיש ילדים חיים בין המשוחררים. זה פלא שאנחנו עד היום נרעשים ממנו. כל הקבוצות שתי הקבוצות שדיברתי עליהן עד כה, אלה קבוצות שהיו בלי הורים, בלי משפחה, ילדים שנזרקים לצריפים, ליער, למסתור, חלק מהם עם אח ואחות, חלק מהם לגמרי לבד. אבל יש גם קבוצה של ילדים שחוזרת, שיש לה משפחות. והקבוצה הזאת, אלה היהודים שהיו בברית המועצות וחזרו לפולין. ב-1946 יש תנועה שאנחנו קוראים לה רפטריאציה. יהודים שגורשו לרוסיה מקבלים רשות לחזור. הם חוזרים לפולין, בפולין יש אנטישמיות מאוד קשה, פוגרום קילצה, פוגרום בקרקוב, ואז הם עוברים למחנות העקורים בגרמניה ומצטרפים לבתי הילדים. עכשיו זאת קבוצה, למה הם מצטרפים לבתי הילדים? לא כולם. הם באים עם אבא ואמא ולפעמים עם סבא וסבתא, כי מרוסיה, למרות שהרבה מתו בקור, חזרו משפחות שלמות. אבל קשה לחלק מהם, קשה להם להחזיק את הילדים בבית בתנאים שאין להם כלום, ומכיוון שנפתחים בתי ילדים, חלק מהם שמים את הילדים בבתי הילדים. אם לא בבתי הילדים, מה עוד פותחים במחנות העקורים? יש בתי ילדים,
אבל יש גם בתי ספר. בתי ספר נפתחים במחנות העקורים כמה ימים אחרי השחרור, זה נשמע לנו דמיוני. אבל הכיתה הראשונה נפתחת בברגן בלזן, עוד כשהם בתוך הצריפים הדרגשים שלהם. ואנחנו נראה בהמשך עדות של מורה אחת שמספרת איך הם בנו כיתה ראשונה בעודם בברגן בלזן. מכל מקום, בואו נחזור לקבוצה הזאת של הילדים שחוזרים מסיביר עם ההורים. הילדים האלה מעוררים קנאה, כי יש להם משפחות. לילדים האלה יש קושי, אבל קושי אחר לגמרי. הילדים האלה יודעים שהם יהודים, הם חיו בסביבה יהודית. בדרך כלל יש להם חולשה פיזית, הם עברו דרך מאוד קשה. חלק מהם הגיעו גם מסיביר לתשקנט, לקזחסטן, בנדודים שלהם. מחלות, חולשות, אבל זה לגמרי קבוצה אחרת של ילדים. וגם עליהם אנחנו שואלים את אותן השאלות. אני רוצה להזכיר כאן עוד קבוצה, וזה תופעה שלא כל כך ידועה, אבל היא מאוד מעניינת. היו ילדים שנשארו בבתי ילדים יהודים. איך זה קרה? אנחנו לא מבינים. המדיניות של הנאצים לא הייתה תמיד עקבית כמו שחושבים, אבל עובדה היא שבצרפת הצליחו יהודים לשמור על מוסדות של ילדים ומוסדות של עוזה, מוסד הילדים של הרב שניאורסון שנדד איתם ממקום למקום, ואיכשהו הצליחו לשרוד בתוך חברה יהודית. אם אנחנו עוברים לבלגיה, יש לנו את בית הילדים של טיפנברונר, ועוד קצת ילדים כאלה, הילדים שאחר כך נקראו ילדי טהרן, שהיו מבתי יתומים בפולין או עברו לטהרן, גם הם ילדי שואה. אז יש לנו גם קבוצות כאלה שהיו בחברה של ילדים, אבל גם הם חיו בפחד מתמיד, מנותקים מההורים, מודדים וכו' וכו'. וכאן השאלה, איך אפשר להחזיר לילדים האלה את הילדות, את החינוך, את המוסר, את הצמיחה? האם זה בכלל אפשרי? מעניין ש... כאן תמונה שלא ראינו, אולי נחזור רגע ונראה אותה. אנחנו נראה כאן את המשפחות ששבו מברית המועצות. רק להתרשם שהם באו מדרך ארוכה ומתנאי חיים לא פשוטים, אבל יש משפחות. ובאמת זו תופעה שמעוררת השתאות. הם הביאו איתם גם קצת תינוקות או ילדים מאוד קטנים שנכנסו לבתי הספר במחנות העקורים. בגטו ורשה, אם אנחנו חוזרים 4 שנים חורנית, יותר מ4 שנים, חי הרבי מפיאסצ'נה, אדמור חסידי שנתן דרשות בגטו. כשהוא ראה את הילדים בגטו, הוא שאל את השאלה שממשיכה ללוות אותנו גם אחרי השחרור. הוא אומר, האם הילדים האלה יחזרו אי פעם ללימוד? האם זה ייתכן? האם הילדים האלה שכבר לא לומדים תורה יקבלו את הכוח ללמוד שום תורה אחרי שהם התגלגלו ברחוב, לא שמרו שבת? אנחנו מכירים את התמונות של ילדי הרחוב בגטו ורשה. והדאגה הזאת היא לא רק הדאגה שלו, היא דאגה של הרבה מאוד מנהיגים. האם עם ישראל, האם יישארו ילדים והאם הוא יוכל להחזיר את הילדים לזהות היהודית, כי על הילדים האלה צריך לקום העם מחדש. תקראו עוד רגע את דבריו, ואנחנו נמשיך. אחד הרבנים שנושא בעול כבד של הילדים האלה הוא הרב הרצוג. הרב הראשי של ארץ ישראל מבקר בפולין ב-46, תתבוננו בתמונה ותראו אותו מוקף בילדים באהבה בספרי תורה. הרב הרצוג הוציא כמה מאות מהילדים האלה, כ-500 ילדים, ברכבת מיוחדת שהוא השיג מממשלת פולין. הוא לא האמין שבפולין הילדים האלה יכולים להתחנך, יכולים להישאר, והוא מביא אותם לגרמניה. מגרמניה חלק עולים לארץ ישראל, חלק לאנגליה וגם לאמריקה. אז בואו נראה כעת סרט פולני קצר, ממש דקה, שמראה לנו את הרכבת של הרב הרצוג. אני רוצה שתשימו לב לילדים, כל אחד לחוד, איך הוא נראה, אנחנו יכולים לדמיין את הסיפור שלו.
ואנחנו נוכל לראות בסרט הזה גם מי שהייתה שותפה שלו, רכה שטרנבוך, מחלקת סוכריות לילדים. אז בואו נראה את הכי. ג'ודובסקי דטי ספולסקה פרוייז'די צ'סקוסלובנסקם נצסטי דו פלסטיני. Přijížděli, odjížděli transporty pražských židů do Polska, kam je posílali Němci na smrt. To děti přijel. Tyto oběti nacismu, sirotci hledající svou past, jsou u nás pod ochranou československé vlády. כשראו את הילדים האלה, כמו שראיתם, ראינו על בנימין מינץ, היו עוד כאלה שאמרו, האם הילדים האלה הם ילדים נורמליים? האם הילדים האלה, האם אפשר להחזיר אותם להיות ילדי בית ספר? ילדי בית ילדים? פסיה שורשבסקי הייתה ניצולת שואה, והיא כתבה על כך קטע מאוד יפה, ואני רוצה שהקטע הזה ילווה אותנו. פסיה כתבה כך, These children that you see are like the rivers of Poland in the cold winter. The river does not stop flowing. It's just covered with a layer of ice. But if you scrape away the ice, you will discover pure flowing water, the water of life. פסיה הייתה מאותם שהאמינה שהילדים האלה יכולים לחזור. אבל השאלות היו, who will scrape away that layer of ice? Who will heat up the water? Who will restore the Jewish souls? וכאן בעצם אנחנו מגיעים אולי לשאלה הקשה ביותר. אנחנו מבינים את הקושי של הילדים האלה. אנחנו מבינים שזה לא היה פשוט, אבל מאיפה לוקחים מורים? מאיפה לוקחים אנשים שיהפכו את הילדים האלה, שיחזירו להם קצת מהילדות וילמדו אותם. הילדים האלה, אם אנחנו מדברים על ילדים מפולין, לא קיבלו חינוך 5 שנים, מסלובקיה 3 שנים, מהונגריה שנה. איך מחזירים ילדים כאלה ללימוד? או כמו שאומרת פסיה, איך מגרדים את שכבת הקרח הזאת מעל הילדים שלהם? ביטוי אחר לשאלה הזאת נתן אלי ויזל. אלי ויזל היה מילדי בוכנוולד, אותה קבוצה שניצלה מהצריף והגיעה לגרמניה. מגרמניה שלחו אותם לבית ילדים בצרפת, באמבלואה, והמנהלת של בית הילדים הייתה יהודית המנדינגר. אנחנו נראה אותה אחר כך בסרט. אבל לפני שנראה את המורה, בואו נראה את הילד. אלי ויזל כתב מכתב למורה שלו. הוא כתב אותו לאחרי שנים. והוא שואל אותה בעצם את אותה שאלה. והוא אומר לה, אני אתן לכם זמן לקרוא, תקראו את המכתב של אלי. Dear Judith, in my mind's eye, I see ourselves in 1945, the shocked counselors, the confused children. For us, you belong to a different world. Everything separated us. Language, physical conditions, and in particular the memories. You thought that you could educate us. But we youngsters knew 10 times as much about the value of things, about the futility of life, and the brutal victory of death. Neither your age or your authority made an impression on us. We felt stronger than you. How did you manage, Judith, to find common ground between us? Any possibility for understanding? All these years I have been contemplating. The first Shabbat meals, the singing, the talks, those first high holidays in Amblois, the Kaddish recited in unison. We were lost, without heritage, faithful only to the dead. Whenever someone from the outside tried to approach us, we raised a wall. We are still overcome by grief. Yet you managed to bring the children to trust, to appeasement, to the future and society. Will you ever know what role you played in our lives? אז לפעמים אנחנו יכולים לקבל את התשובה בעזרת מחקרים על חינוך, ונעשו מחקרים. אני רוצה בהרצאה הזו דווקא לדבר על סיפור חיים של בית ילדים אחד, ולנסות לקבל את התשובה לשאלה דרך דמות של מחנכת אחת,
כמעט רק אחת, אולי נראה עוד כמה מחנכות, וזאת יודית המנדינגר. יודית הייתה בחורה צעירה כשהיא קיבלה את הילדים. היא עצמה ניצולת שואה, ברחה מצרפת לשוויץ, חוזרת לצרפת, היא שומעת שבאים ילדים יתומים, והיא מחליטה לבוא לעבוד איתם יחד עם החברה שלה נינה. ויודית נתקלת בילדים שאת הפנים כמותם היא לא ראתה, אנחנו נשמע אותה מספרת. אני רק רוצה לבקש מכם לעקוב, כשאנחנו רואים את יודית, אני רוצה שתעקבו אחרי כמה דברים. יודית נתקלת בבעיות. בעיה אחת הראשונה, הילדים האלה לא מסתכלים עליה. יש להם פנים אחרות. מה עושים עם ה... איך מחזירים להם פנים של ילד שיסתכל לה בעיניים? היא נתקלת בתופעה של ילדים של אוכל, שחוטפים אוכל. היא נתקלת בבעיה של ילדים שמתקוטטים, ועוד ועוד. ואני הייתי רוצה, תוך כדי צפייה בסרט, שתחשבו, היא מתארת את הסיטואציה, ואחר כך היא מתארת מה היא עשתה. הייתי רוצה שגם אתם תחשבו, כשאתם רואים את המצב, מה הייתם עושות. אני לא מגלה מה היא עשתה. היא גרדה את שכבת הקרח, אבל איך היא עשתה את זה? בואו נשמע את הדברים מפיה. בסרט הזה, לפני שנראה את יודית, אנחנו נראה גם את פרל בניש מספרת על כיתה ראשונה של בית יעקב במחנות העקורים. אחר כך אנחנו נראה את הסרט של יהודית המנינגר. ואחר כך גם, מכיוון שאנחנו דיברנו כעת על בתי ילדים, אבל היו גם ישיבות, אז אנחנו נראה גם שני קליפים קצרים על בחורים שחוזרים ללימוד, ובעצם גם הם, חלק מהם, הם עומדים בפני הבעיות האלה. אז בואו נצפק את הסרט ונתרכז בתהליך שיהודית המנינגר עוברת עם הילדים. PP came. We risked everything to help each other. After the war, I was sick yet with typhus. All the girls who were yet left, yeah, either they were sick with typhus or they expected to be sick. And I was very close with my friend Rivka Horowitz. We got a nice room in a new building, a nice room with two beds. Rivka said, let's start the Beis Yaakov. 1945, 2 weeks after the liberation. Start the Beis Yaakov. Where? We had two chairs, we had two beds, and we're trying to introduce our organization to the girls. And I remember the first Beis Yaakov. We were 10 girls, the Zehnerschaft. But we got more girls in, more girls in. The girls were sitting on the chairs, on the beds, on the floor, listening. And we had great personalities with that. This was Rivka Horowitz and Rivka Englert and Ruchel Schanzer. Even before the war, they were the greatest teachers.
הרב רבי יוחנן סויפר, הוא גם עבר את השואה, והוא היה רך, רך מאוד לילדים. הוא ידע איך לדבר עם הילדים, איך, והוא ידע את המחלות של הילדים, נגיד. לקח כל ילד וחיבק אותו, וישב איתו ולמד איתו משנה. משנה, תלמד, משנה, אחד. אני לא יודע, לא יודע איך, מה זה משנה, איך זה משנה. הוא הכניס בנו כוח, כאילו, וגם משמעת, כאילו, ללמוד. שאנחנו מוכרחים ללמוד, הוא כל הזמן אמר שאנחנו, אם אנחנו לא נלמד, אז אנחנו נגדל כמו בור ועם הארץ. אז הוא הכניס אותנו וככה הוא יחזיק אותנו 3 שנים. דומונקוש, הוא קיבל, נדמה לי, 2-3 שעות שהוא לימד את כל הילדים, כמה שעות, זאת אומרת, לא כל היום הוא, כמו שישבנו בארלוי, 2-3 שעות. אבל אני בשבת השני שהייתי בזלברג, נסעתי לפלדפינג, שם היה קלוסברג, רוף היה שם, ואני יכול להגיד לכם, זה היה שבת השני, לא היה כוח ללכת, על עגלה הביא אותו בפנים בתוך בית הכנסת, בלוק, שם שהוא בלוק לתפילה, ותקב דיבר על ישיבה, רק בחורים מצעירים ללכת לישיבה, ללמוד, זה היה העול של קלוסברג רוף. לא היה יכול לעשות, לדיבר לא היה יכול. קשה לא היה לדיבר. יש עוד חוויות שיהודית מספרת, ואני לא רוצה להאריך בזה, אבל אולי אני אתן לכם עוד דוגמה אחת. יהודית מספרת שבשלב מסוים היא רוצה שהילדים ילמדו מקצוע. הילדים האלה צריכים לקיים את עצמם בחיים. ואז היא קוראת להם אחד אחד, והיא שואלת, במה אתה רוצה לעבוד? במה תרצה לעבוד? והילדים האלה מתנפלים עליה. הם אומרים לה, לעבוד? לא מספיק עבדנו בשביל הנאצים? העולם היהודי לא יכול לתת לנו לחיות בלי לעבוד? אנחנו כבר עבדנו מספיק בחיים. והיא רואה שעוד ילד ועוד ילד, המושג עבודה נתפס בעיניהם כמו לחזור למחנות עבודה. ושוב, הנערה הצעירה הזאת והחברה שלה שוקלות מה אפשר לעשות. ומה שהיא עושה זה דבר מאוד מעניין, מעורר גם אותנו לזה שבשביל חינוך צריך להיות יצירתיים. היא לוקחת את הילד ואומר לו, ושואלת אותו, מה אבא שלך עשה? ואז ככה בביישנות הוא נזכר בבית ואומר, אבא שלי היה חיית. היא אומרת לו, וגם אתה רוצה להיות חיית? לפעמים הוא אמר כן, ולפעמים הוא אמר לא, אני הייתי רוצה להיות מורה. יופי, היא קיבלה את התשובה. ודרך השאלות האלה של מה אבא היה עושה, שוב, קודם כל היא מורידה את הפחד מנושא העבודה, ושנית, היא מרשה להם לפתוח את הגעגועים, את הזיכרון של הבית, ולהוליך אותם בדרך שהיא מוליכה. אנחנו בהרצאה הזאת שמים את הדגש על הדילמות, ואני רק רומזת לפתרונות של המורים. אבל בכל זאת, מהקטעים שראינו, אנחנו יכולים לראות ששני דברים הם עשו שהיו משותפים וחשובים ביותר ביותר. הדבר הראשון הם המורים האלה, בפרט המורים ניצולי השואה, הבינו שהילדים האלה צריכים חום וקשר אישי. בלי חום וקשר אישי אי אפשר היה להגיע אליה. תגידו לי שכל ילד צריך את זה, זה נכון. אבל כל ילד מקבל את זה גם בבית, גם מאחים, גם מקרובים, מסבא סבתא. אז יש כאן איזשהו ניסיון של המורים לבנות קשר אישי, וראינו את זה אותו דבר אצל הרב מארלוי, שאחר כך חי בירושלים עד לפני כמה שנים, אז הוא היה צעיר, התמנה מוקדם מאוד כרב בארלוי, ויושב עם כל ילד ועוד משנה ועוד משנה. הקשר האישי והחום הוא דבר אדיר, ולהחזיר את האמון במבוגרים. מבחינה פסיכולוגית, אלה היו שני הדברים שהיו הכרחיים לילדים האלה. מי שלא הגיע לזה, קשה היה לו להתקדם. אבל אלה רק חלק מהקשיים. אני רוצה להזכיר שמלבד הקשיים האלה, אנחנו נתקלים גם בקשיים לימודיים. אלה הקשיים, אנחנו קראנו להם קשיים חינוכיים. ואפשר לראות כאן את הסיכום שלהם. אנחנו כבר דיברנו עליהם, ולכן אני לא רוצה להתעכב. אבל מלבד הקשיים האלה, אנחנו יודעים שיש גם את הקשיים הלימודיים. הילדים האלה
הם, חלק מהם כבר למדו, חלק מהם לא למדו כלום. יכול להיות ילד בן 10 שההשכלה שלו היא כמו של ילד בן 6, יכול להיות גם הפוך. ילדים שכבר למדו כמה שנים בבית ספר, ואיך בונים כיתות? ואני רוצה לומר שהכיתות לא היו לפי גילים. הכיתות היו לפי מה שהילד כבר למד או לא למד, ומי שהתקדם במהירות העלו אותו כיתה. אבל כאן גם היו צריכים להיות מאוד יצירתיים. אנחנו בחינוך כל הזמן חושבים על מסגרת של כיתות וגילים, זה לא מה שהיה שם. אחרי שנה הגיעו מורים מארץ ישראל, זה לא היה קל למורים מארץ ישראל, כי כל השיטות שלימדו לא הועילו שם. צריך היה להתרגל למציאות החדשה של ללמד, לקבל את הילדים כמו שהם, לקדם כל אחד לפי הרמה שלו. גם לא היו להם הרגלי לימוד, כן, הם לא למדו בצורה מסודרת. וצריך גם לדבר על הנושא של המוטיבציה, ועל המוטיבציה אני רוצה לומר כעת כמה מילים. יש ילדים שהגיעו ורק רצו ללמוד. אנחנו מכירים ילד בן 15, ניצול שואה, שמספר, שמעתי שיש בית ספר, שמעתי שיש ישיבה, הייתי צמא ללמוד כמו שהייתי צמא למים. הם למדו ולמדו והם השלימו בתוך שנה בחינות בגרות בגרמניה ורצו ללמוד עוד ועוד. יש תופעה אחת שהיא מאוד בולטת של צמאון ללימודים. בקצה השני יש תופעה של ילדים שאומרים, מה אני צריך ללמוד? אני צריך כסף, אני צריך קצת ליהנות מהחיים. מספיק הייתי בתוך מסגרת סגורה. ואלה בגיל מאוד צעיר מחפשים איזה ביזנס שחור או לבן, חיים של הנאה, איכשהו לפצות את עצמם. להחזיר ילדים כאלה למסגרת זה מאוד מאוד קשה. אנחנו יודעים שהרבי מקלויזנבורג היה עובר לפעמים ממחנה למחנה ומנסה לדבר על לב הילדים האלה, עוד קצת תלמדו, אחר כך תלכו. יש כאלה שרצו ללמוד, מיד רצו ללמוד רק מקצוע, וזה ברור, היו גם בתי ספר מקצועיים. כך שאנחנו מדברים על רמות שונות של מוטיבציה, ואנחנו מתקשים להבין איזה כוח היה למורים האלה להכניס אותם למסגרת אחת, ועד שהם עוזבים, כאן יש לנו עוד בעיה. הכל היה זמני, אף אחד לא רצה להישאר בגרמניה, שמענו אתמול הרצאות על מחנות העקורים. אז לפעמים הילד הגיע למחנה הזה לחצי שנה, לפעמים הוא הגיע ונתקע שנתיים. גם ההורים, גם המורים היו בתנועה מתמדת. ובכל זאת, הדבר המדהים הוא, שתוך שנה יש מערכת לימודים שכוללת מאות כיתות, עשרות בתי ילדים של כל החוגים. כל החוגים, חוגים דתיים לגוונים שונים, חוגים ציוניים ואחרים. והמערכת הזאת עובדת בצורה מאוד מאוד שונה, מאוד מאוד יצירתית, אבל היא קיימת. המערכת הזאת יש לה גם קשיים מעשיים, וזה ברור, נדמה לי שאין צורך לדבר עליהם, איך מקימים מערכת כזאת, מי עוזר להקים את המערכת הזאת. תקראו כאן את הקשיים המעשיים, אני רוצה לדבר על אחד מהם שעוד לא דיברנו, וזה על הנושא של הספרים. הגרמנים שדדו את כל הספרים, אין בגרמניה, אין במחנות העקורים ספרים. חצי שנה ראשונה אין ספרים. הספרים שהם מקבלים זה מהחיילים האמריקאים, האנגלים, היהודים, הרבנים הצבאיים, נותנים להם סידור חומש, אבל הם לומדים בלי ספרים. וזה גם כן פואמה פדגוגית, סיפור מאוד מעניין, איך מושיבים לי את הילדים האלה ללמוד בלי ספרי יהדות. ואם אני מדברת על ילדים דתיים, יש לפעמים גמרא אחת שנמצאה, ומחלקים אותה לדפים, ולומדים לפי דפים, וכל מיני דברים יצירתיים, אבל גם נושאים שנראים לנו היום שוליים, הם בהחלט תפסו מקום אז, והיו קשיים כאלה. כפי שאמרתי, היה גם קושי למצוא מורים, היו כאלה שעזבו כי לא יכלו להתגבר על כל הקשיים, היו כאלה שבאו מהארץ, והמסגרות היו מאוד שונות. רוצה לומר כמה מילים על ההכשרות הציוניות. התנועה הציונית שלחה הרבה שליחים למחנות העקורים, גם התנועה הציונית הכללית וגם הציונות הדתית. וההכשרות היו אחד מהמוקדים של המשיכה הכי גדולים לצעירים. כי יש לנו כאן, הייתי אומרת, שלוש קבוצות. יש את אלה שלא רוצים להשתייך לשום מקום, רוצים לדאוג לחיים שלהם. הם התרגלו להיות לבד,
הם לא רוצים את ההשתייכות הקבוצתית. יש כאלה שחוזרים לבית אבא, מחפשים מסגרת דתית. מהר מאוד מחפשים אוכל דתי, חברה דתית, מטבח, בית כנסת. ויש בתווך הרבה שאומרים, אנחנו רוצים משהו חדש, משהו שיוציא אותנו מהזיכרון של הגלות, משהו שיציע לנו חיים אחרים, שפה אחרת, ריקודים אחרים, הורה. כל אלה הולכים להכשרות הציוניות. יש כאלה שמוצאים הכשרות ציוניות, אבל דתיות, וזה מספק להם את הצורך הכפול. מה שאני רוצה לומר, שיש כאן גם מאבק בין הזרמים. ולפעמים המאבק הוא ממש מאבק על נפש הילדים. מי יקבל יותר ילדים אליהם? אז אפשר להסתכל על זה בצורה ביקורתית, אבל אפשר להסתכל על זה גם בצורה אחרת. כל מחנה פיתח את הכלים שלו, את היצירתיות שלו. מבחינת העם היהודי היה חשוב מאוד מאוד קודם כל להחזיר אותם לזהות היהודית ולהביא אותם ככל האפשר מהר לארץ ישראל או לקרובים שלהם או לקהילות אחרות. אולי אני אזכיר גם שבזמן הזה הייתה תופעה של יהודים אמריקאים שבאו לאמץ את הילדים, סיפור מדהים בפני עצמו. הילדים שהגיעו לשם עברו עוד תהליך, אני מניחה שתשמעו על זה בהרצאה הבאה. אז את העדויות האלה אנחנו כבר ראינו ולא נחזור עליהם. אני רוצה שאתם תראו כאן קצת תמונות שצולמו ממחנות העקורים על החינוך של הילדים האלה. כאן אנחנו רואים את הישיבות הראשונות שקמו במחנות העקורים. למעלה ישיבה קטנה, הרב סנג, אתם זוכרות אותו? הוא שחיפש את חנה אשתו ולא מצא. הוא היה מהראשונים שפותחים ישיבה בדחאו, ומעניין שבין התלמידים שם יושב גם הרב רפקו. הרב סנג היה מבוגר, הוא התחתן בין 30, והוא היה הרב שלהם. זה מעניין, המשפט שאומר כאן, מי שאומר, אתם רואים אחד המבקרים שם, שאומר, אביי ורבא הגיעו מוורשה לפלדפיד. כלומר, אותו ניגון של גמרא ששמעו בשעתו בוורשה, שומעים בפלדפיד. אנחנו יכולים לראות למטה את התמונה של ברומא, יהודים מגיעים לרומא בדרך לארץ ישראל, ושם קמה גם ישיבה שארית הגולה. יש לנו עשרות תמונות של ישיבות שקמות במקומות האלה, ובאותה מידה יש לנו גם תמונות של הכשרות שונות, אתם רואים, בתי ילדים, קיבוצים. קיבוצים זה לא מה שאנחנו קוראים היום, קיבוצים זה קבוצות שגרו יחד עם הרגשה של בית אחד ואידיאולוגיה אחת. אתם רואים אפילו תעודה בבית ספר, בבית ספר בברגן בלזן, אפשר לראות מה הם למדו. אפשר לראות שהם כן רוצים לתת לזה איזושהי מסגרת נורמלית של חיים. כפי שאמרתי, הרבה השלימו את הלימודים שלהם שם, והם סידרו להם גם לקבל תעודות מקצועיות גרמניות, כדי שהם יוכלו להתקדם איתם בחיים הבאים שלהם. גם כאן אנחנו יכולים לראות למעלה הכשרה ציונית, הילדים, הילדות, וכיתה של לימוד שעל הלוח כתוב הננו ועלינו לארץ ישראל. לא נאריך יותר, אני רוצה לומר שאת הסיפור של הילדים באמריקה, שמעתם כאן בהרצאה, הסיפור של הילדים בארץ ישראל הוא סיפור אחר, איך הם נקלטו. אחת הדמויות הבולטות שקלטה את הילדים היה הרב כהנמן, ראש ישיבת פונוביץ'. הוא הקים בארץ ישראל את המוסד הגדול ביותר שנקרא בתי אבות. בתי אבות, שימו לב, הוא לא רצה לקרוא לזה בתי יתומים. הוא קרא לזה בתי אבות כי הוא קיווה שהילדים ירגישו שהוא האבא שלהם. ואני אסיים בסיפור קצר על הרב מפונוביץ'. אחד הילדים שהיה בבתי אבות, קראו לו שרגה פרלברגר, והוא סיפר על החיים שלו בבתי אבות, והוא אמר ככה, אני זוכר שהיה קשה לי ללמוד גמרא, אבל אני לא זוכר פרטים. אני זוכר שהיה לי קשה להתרגל לגור עם הרבה ילדים, אבל אני לא זוכר פרטים. אני זוכר דבר אחד, שכל לילה כששכבנו בחדר הגדול והיינו הרבה ילדים, הייתי כמעט נרדם, ואז הייתי מרגיש שהרב מפונוביץ' ניגש אליי
ונותן לי נשיקה. את הנשיקה הזאת אני לא שוכח. אם משהו הצמיח אותי בפונוביץ' ועשה אותי לבן אדם, הוא היה אדם מאוד מוצלח ומאוד ידוע בחברה שלו, זאת הנשיקה שהרב כל ערב נתן לילדים. כשהוא נסע לחוץ לארץ, הוא היה מבקש מאנשים שיגשו ללטף אותם במקומו, שיגידו להם שהוא זוכר אותו. זה מחזיר אותנו לאותו קרח שהיה צריך לגרד, ומי שגרד את הקרח מצא עולם שלם של ילדים. תחשבו שוב על הילדים האלה, דיברנו על, אתמול על המשפחות שבנו את עם ישראל, אולי כדאי להגיד דברים דומים גם על הילדים האלה, הילדים האמיצים האלה שבנו את המשפחות, הילדים האלה שאנחנו חייבים להם הרבה. תודה רבה.